שלומית בונה סוכה. שלומית החליטה לבנות סוכה. היא אספה קרשים ובנתה מהם מסגרת. היא הלכה ומצאה 4 סדינים לבנים ונקיים ותלתה אותם שיהיו לה 4 קירות. היא הלכה ומצאה ענפי עצי דקל ועוד כל מיני סוגי ענפים וכיסתה את הסוכה בסכך. עכשיו הייתה לה סוכה, אבל היא הייתה מאוד משעממת. חשבה שלומית וחשבה, מה אפשר לעשות? היא הכינה שרשרת נייר צהובה ותלתה אותה בסוכה. היא הכינה גם שרשרת נייר כחולה ותלתה אותה בסוכה, ואז הכינה גם שרשרת נייר אדומה ותלתה אותה. היא הכינה פנס כתום ותלתה אותו. היא הכינה גם פנס עגול ותלתה גם אותו. היא תלתה בסוכה את רוג. היא תלתה בסוכה לולב. היא תלתה בסוכה הדס. היא תלתה בסוכה ערבה. עכשיו יש לה סוכה אמיתית, יפה, מקושטת, ועם 4 המינים. חג סוכות שמח!